כדי להיות כלים לקבל את השפע של ליל הסדר. כמה צריך הכנה גדולה. וההכנה הזאת היא הכנה כל כך עצומה. לכן צריכים לפני כן לפנות שאור וחמץ מליבנו. תור אפילו לבן הרמי אמר, ואנוכי פיניתי הבית מן העבודה זרה ומקום לגמלים וכולי. כל דבר שהוא זר צריך לפנות אותו. זה עיקר העבודה של שריפת חמץ. לפנות מליבנו את כל היצרים הרעים. לכן מנהג החסידים אנשי מעשה, שבלי בדיקת חמץ גם עושים חשבון נפש. לא חייב לחכות עד הלילה, אפשר גם מהבוקר. הוא יודע ששנה הוא נכשל בשמירת העיניים, שיתאמץ לשוב על זה בתשובה שלמה. הוא יודע שהוא נכשל בלשון הרע, שישוב על זה בתשובה. הוא נכנס לחדשות למקומות שלא צריך להיכנס, למה להכניס חמץ למוח? שחרר. יצא לו לנהוג לא בקדושה, לא ביראת שמיים, לא באמת, לא ביושר, שישוב על זה. שינצל את הזמן להפריד כל הקליפות האלו מליבו ונפשו, וינצל את הזמן שמפרידים את הרע של יצר הרע מתוכנו. ובשביל זה צריך קודם כל פשעתי את קוטונתי, רחצתי את רגליי, ואחר כך ללבוש הבגדים החדשים. הסיר הבגדים עשויים מעליי, כך אומר הנביא, ויאמר העברתי מעליך עווניך. רגע, הוא ביקש להוריד את הבגדים המלוכלכים. מה קשר העוון? מדבר בגדי הנפש זה העוונות. בדיקת חמץ ושריפת חמץ זה חלק שאסור מרע. יחד עם הקמח והחמץ וכל הלחם ופתיתים ומיני חמץ שנשאר לאדם, יחד איתם צריך להסיר ולהעביר כל שאור וחמץ, כל צד של יצר הרע בתוכנו.